יצרי! תפתחו! פתח מיד! הם כנראה יודעים שאני לא ממש חלק. גם חשבתי שתצגנה את עצמכם בתור ניקה ולובה. זה הרבה יותר מתאים לסגנון האנשים ולמעמד. יש הלכה, יש קווים ברורים. והוא קשור לשרה, לבנות? הוא לא קשור לאף אחד, אף אחד לא קשור. אז יש עוד קשר ועוד קשר. תסתמו לי כל החוטים. את בחורה מאמינה, רואים את זה עלייך. אך לעתים זה הבדל דק מאוד להבין שלא אנחנו סוחבים אותו איתנו בתוכניות שלנו, במה שהחלטנו לעשות. הרוזן סלטיקוב מחפש כל פעם הזדמנות חדשה. יש לו שנאת ישראל עצומה. אבא שלו שנפטר לפני 10 שנים לא היה כמוהו. כל כך מיוחדת. והיא אחותך. היא כבר הבת שלנו 7 שנים. הם הכינו לי מקום בראש ובלב. שלום טרייני, בוקר טוב. האמת שהוא הרבה יותר ממזכרת. יש בפנים את כל העתיד שלנו. 4 יהלומים אמיתיים. הפסדת את הרכבת? הם מסנגדים. מה? ליבי? לובה? דודה רוזה? לובה, תעצרי שנייה. מי זו קטיה? הרביעית. אסתרקה? את יודעת איפה אסתרקה? שלום לך אלדמה. מה את מחפשת? אני יודעת לדבר. אני באתי לעבוד. רגע, לא אמרת לי איך קוראים לך. נסטיה. מתי אמא שלך מסכימה לך להסתובב בשוק? אני קמקתי משם, אני לא בטוח שתחזור. חייבים לעצור אותה. פחות אחד. זה לא ישנה הרבה. את נראה דווקא לא רע עם הקישוטים השחורים. סבתא? היא לא סבתא שלנו, קטיה. הבת שלי הייתה אימא שלך.
את מכירה את הניגון הזה? כן. אמא שלי הייתה מנגנת לי אותו. את יודעת, כולם מתים בסוף. כולם. אבל מעטים האנשים שזוכים לחיות באמת. לחיות לעולם.